עשוי להתייבש כמו המאדים, הרבה מאוד מידע, בלי שאנחנו צריכים להיות שם בכלל. אי שם באזור 51 המעורר סקרנות בארצות הברית, מתבצעים ניסויים בכלי הטייס הביתי מאויש הזה, QR-180. הכלי הזה חמקן יותר, מהיר יותר, גדול יותר, ויבצע הרבה יותר משימות מסווגות עבור חיל האוויר האמריקאי וגם עבור ה-CIA. אי שם, בתוכנית 60 דקות, לפני כשבוע ומשהו, הכריז מנכ"ל אמזון שהוא עתיד לעשות שימוש בכלי טייס בלתי מאוישים, תוך כ-5 שנים, על מנת להביא את הסחורה ללקוחות שלו תוך חצי שעה מרגע הקליק של התשלום באתר. ואז אי שם במשרדי גוגל, בפאלו אלטו, סחרו את הבן אדם הזה, אנדי רובין, אם אני לא טועה בשם, אני עכשיו רגע מבולבלת, והוא ראש תוכנית האנדרואיד, אבל הם מינו אותו להיות ראש תוכנית הרובוטים שלהם, במסגרת מהלך גדול שכולל רכישה של 9 חברות רובוטיות, אחת מהן זה החברה שיצרה את האטלס שראיתם קודם, ואני תכף אראה לכם את האחים שלו, והאדון הזה בעצם מנהל תוכנית רובוטים גדולה מאוד עבור אחת החברות הגדולות בעולם, משהו מעורר סקרנות. זה אטלס, היי. תהיו נחמדים, אתם לא רוצים לפגוש אותו בסמטה חשוכה, הוא יותר גבוה גם מכם. ואטלס הוא בעצם רובוט מאוד מתוחכם, אני אפילו מוכנה להמר שהוא עשוי לזכות בעוד 4 ימים בתחרות מאוד מאוד גדולה של סוכנות הפיתוח הביטחונית האמריקאית. התחרות הזאת שבה מתחרים מספר רובוטים בעצם דורשת מהם להיות מסוגלים ללכת באזור מוכי אסון, לפתוח שסתומים על מנת להציל קור אטומי מהתפוצצות וגם לנהוג ברכב. והרובוט הזה הוא באמת אחד המובילים בתחרות, הוא עשוי לנצח, עשוי שלא, אני לא רוצה לבדוק מה יקרה אם הוא לא ינצח, אבל רובוט חזק מאוד, מעניין מאוד, ברמה מאוד גבוהה של אוטונומיות, שזה אומר שהוא פועל ללא מעורבות יד אדם. אחרי שהראיתי לכם את כל הכלים הבלתי מאוישים והרובוטים המעניינים האלה, אני מחפשת מישהו שיגיד לי שרובוטים הם העתיד, כשאני בעצם טוענת שרובוטים הם כבר ההווה. אז כפי שרועי הציג אותי, אני לירן דבי, והוא ביקש ממני היום לדבר לא רק על רובוטים, ביקשו ממני לדבר לא רק על רובוטים, אלא בעצם על איזושהי הערכות לעתיד, וכך אני אעשה. רובוטים והאנושות לאן? אני מעריכה שאנחנו נצטרך לצעוד יד ביד לצד הכלים הללו, ובעצם אנחנו יכולים ליהנות מאוד מהשימוש בהם, הם עשויים לפתור עבורנו הרבה מאוד דברים. לכמה אנשים יש בבית שאוהב אבק רובוטי? שמנקה בזמן שהם פה שותים בירה? בלי גושה? טוב, מעטים. חבר'ה, אתם לא יודעים מה אתם מפספסים. זה שחרור האישה האמיתי, לכו תקנו, זה אין. אין דברים כאלה. אז... לירן, בחלק מהמקרה זה שחרור הגבר. בקיצור, רובוטים בעצם הולכים ותופסים מקום גדול יותר ויותר. אני קראתי את המדריך לעתיד, נסעתי איתו לחופש. ואחד מהדברים שעניינו אותי, אם מישהו טעה של מי התמונה, ואחד מהדברים שהכי עניינו אותי בזמן קריאת הספר, וגם בתקופה שאני זוכרת שרועי עבד על הפרסום של הספר, זה תהיתי האם רועי הוא בעצם רובוט. קיוויתי שאני אמצא תשובה לזה בספר, ולא מצאתי, אבל גיליתי שיש מבחן שאפשר לעשות. רועי, איך קוראים למבחן? מבחן טיורינג? ועשיתי את המבחן לרועי, והוא נרדם. ואז גיליתי שלמעשה לא מדובר ברובוט, מדובר באדם, אדם מאוד מוכשר, שכתב ספר נהדר, שעשוי להכין אותנו לעתיד. מה זה רובוט? אז רועי הוא לא רובוט, אבל יש כלים שהם כן רובוטים. איך תדעו לזהות רובוט? אם תלכו לכם ככה ברחוב, ותפגשו כלי שיש לו גם חיישנים, גם מעבדים וגם אפקטורים, והכלים האלו פועלים בשיתוף פעולה ומאפשרים לו לפעול למעשה כמו אורגניזם חי, אז תדעו שיש סיכוי שאתם פוגשים רובוט. אני אציג לכם עכשיו שני רובוטים. רגע אחד. אז בצד אחד אתם רואים שפרירית רובוטית שמזהה את הסביבה ומסוגלת להמשיך לטוס מבלי להתנגש בשום דבר. ולצידה הביג דוג, הוא קרוב משפחה של אטלס שראינו קודם, למעשה הוא אחיו הבוגר כי הוא היה שם לפניו. והביג דוג הזה שאתם רואים נועד לסחוב מסעות עבור הארמי האמריקאי, והוא נכנס בחודש האחרון לניסויים, זאת אומרת לאימונים עם המרינס, זאת אומרת שהוא כבר ממש קרוב ללהיות מבצעי. אלו רובוטים, הם מזהים את סביבתם ופועלים, ממשיכים לצעוד או להתקדם ללא מעורבות יד אדם, כלים מתוחכמים,
בעלי בינה מלאכותית. הכלים האלה פועלים במספר מימדים, ביבשה, באוויר, בים, בחלל, כפי שהראיתי לכם קודם, וגם במימד הסייבר יש כלים, במימד הסייבר שמכנים אותם רובוטים, ובעצם הכלים האלו מסוגלים לפעול ברמה מאוד גבוהה ומאוד מהירה, יותר מבני אדם, משום שהבינה המלאכותית שלהם מאפשרת להם הרבה פעמים את הפעולה הזאת. שדה הקרב הופך להיות הרבה יותר בלתי מאויש, כל הכלים שאתם רואים פה אלו או ניסויים או כלים שכבר פעילים היום באופן מבצעי, הכלים האלו יכולים בשדה הקרב לפעול בשיתוף פעולה, בשיתוף מידע, בעצם יש איזושהי מערכת מאוד מאוד גדולה של מידע, אחודה, הם משדרים זה לזה מידע במהירות, הם לא צריכים אדם שיתווך ביניהם בדיבור, וזה הופך את שדה הקרב למהיר יותר, מדויק יותר, יש מי שטוען מוסרי פחות, יש על זה ויכוח מאוד גדול היום, אבל הכלים האלו הם עובדה שרירה וקיימת. וההתפתחות של כלים בלתי מאוישים איננה רק בשדה הקרב. רגע. אין, טכנולוגיה פשוטה זה לא בשבילי. אז הם לא רק בשדה הקרב, הם גם במשק הבית כמו שאמרתי, ובתעשייה וברפואה ובננו רפואה. ואנחנו מדברים על הרבה מאוד כלים. אבל כל הדברים האלה הם דברים טכניים, ואני מטבעי בחורה רגישה. אני רציתי לדעת מה עם אהבה. מה עם אהבה? יש איזשהו סיפור על רובוט ביפן שניסו לתכנת אותו להתאהב. ניסו לגרום לו להתאהב באיזושהי בובה ששמו במעבדה, ומה שקרה בסופו של דבר על פי הכתבה הזאת זה שהוא התאהב דווקא באסיסטנטית במעבדה שבאה להוציא נתונים ולא נתן לה לצאת מהמעבדה. יש הרבה טענות על הסיפור הזה שהוא מזויף, אבל זה לא כל כך משנה בשביל להעלות את השאלה האם דברים כאלה באמת נעשים במעבדות, והאם הבינה המלאכותית שנמצאת הרבה פעמים בתוך גופם של הרובוטים שיכולים לפעול בעולם שלנו ולא רק בעולם המחשוב, האם כל הדברים האלה ישפיעו עלינו או איך הם ישפיעו עלינו. אז כמו שכתוב, אם חיתכם לסימן, this is it. אני ממש ממליצה לכם להיערך לעתיד רובוטי, לתכנן, להתכונן ולבצע. הערכות שעליה אני ממליצה היא בשלוש רמות, ואני כמובן אדבר ככה בצורה מאוד בנקודות, ומי שירצה להרחיב יוכל למצוא על זה הרבה מאוד מידע. קודם כל ברמה האישית, ועל כך תוכלו לקרוא הרבה בספר של רועי, גם על מקצועות בעתיד וגם בעצם בהרבה מאוד פרקים ככה שזורות נגיעות לגבי מי יצליח ומי יצליח פחות בעתיד. ואני סבורה שבעתיד רובוטי, שאני מאמינה שיתקיים בעשורים הקרובים, יידרשו פחות מקצועות של עבודת יד שהיום יותר רלוונטיים, כפי שכעת יכול להיות קראתם בספר של רועי, מקצועות שונים של נותני שירותים, אפשר לקרוא על זה הרבה, מקצועות שרובוטים עומדים לתפוס, ואני ממליצה לכם ללכת ולרכוש מקצוע שרובוטים לא עתידים לנסות לתפוס. מעבר לזה אני מאוד ממליצה לכם ללמוד ולהכיר את התחום ולבדוק איפה רובוטים יכולים לשרת אתכם. היום יש הרבה מאוד כלים שהם בהישג יד, הרבה מאוד do it yourself וכולי, ולמעשה באמצעות טכנולוגיות זולות היום הרבה אנשים יכולים בעצם להרכיב לעצמם כלים שיכולים לבצע פעולה שנדרשת להם באופן אישי. ברמת המדינה, מדינת ישראל או בכלל מדינות, יש הרבה מאוד מקום להערכות. מדינות צריכות לחשוב על כך שרובוטים עשויים לגרור אבטלה או בעצם להכשיר את האנשים שלהם לעידן טכנולוגי יותר. ראוי לתת לילדינו חינוך טכנולוגי יותר על מנת שיוכלו להתמודד טוב יותר בעידן טכנולוגי ובעידן רובוטי, ובעצם לתת להם איזשהו מפתח להצלחה, שלא לדבר על היבטים ביטחוניים והיבטים אחרים שבהם נדרשת חשיבה מעמיקה. ובזירה הבינלאומית, שגם היא זירה חשובה בהקשר הזה, כי אם מדינה אחת תיארך ותעשה דברים ומדינה אחרת תפעל בדיוק בניגוד לכך, אנחנו עושים למצוא את עצמנו בבעיה. אני חושבת שראוי בעצם לעשות איזושהי חשיבה בינלאומית, לא רק כמו זו שמובלת היום על ידי ארגוני זכויות אדם, אלא חשיבה רחבה יותר של ועדות שיורכבו על ידי נציגים מממשלות, שיחליטו מה ראוי ומה לא ראוי, מה מקובל עלינו ומה כדאי לאסור בתחום הזה. ההמלצה הכי גדולה שלי בשבילכם היום, שאתם יכולים לצאת איתם מפה וממש לעשות איתם משהו, היא להפסיק לפחד מרובוטים. אני חושבת שהרבה מאוד אנחנו רואים את הכלים האלו שצועדים, הם נראים כבדים, הם נראים מסורבלים, ראינו הרבה מאוד סרטים שבהם רובוטים דומים להם, שיחקו תפקידים רצחניים. אני לא חושבת שאנחנו נמצאים במקום הזה היום, ואם הוא עשוי לתפוס אותנו בעתיד, ככל ש...
נפסיק לפחד ונרבה לחשוב ולהשקיע חשיבה וניתוח ועשייה בנושא, אנחנו יכולים וראוי שנגן על עצמנו. ובהקשר הזה אני למשל מבקשת לשנות את השיח, זה איזשהו דבר שאני לקחתי על עצמי ואני מכניסה אותו בסיום כל הרצאה שלי. יש נטייה להאשים רובוטים, לקרוא לרובוטים שיש להם יכולות חימוש, רובוטים רצחניים. ברגע שאנחנו אומרים שהרובוט הוא רצחני, אנחנו בעצם מסתירים אחריות מעצמנו. אין שום רובוט שמסוגל היום להיות רצחני בפני עצמו. אף רובוט אף פעם לא רצח אדם, הוא אולי נשלח על ידי אדם אחר בשביל לעשות זאת. אז השינוי הכי קטן שאנחנו יכולים לעשות זה שינוי השיח, ושינוי גדול יותר זה ללמוד על העתיד בעזרת ספרים כמו למשל הספר של רועי, ובעזרת המון אמצעים אחרים שזמינים היום בידינו, ופשוט להכתיב את העתיד שלנו ולא לתת שמישהו יכתיב אותו. תודה רבה. תודה רבה ללירן, שלוש או ארבע פעמים אמרת בספר של רועי. כל הכבוד, כל הכבוד, סוף סוף מרצה שהבין את העבודה. אוקיי. אני רוצה, לפני שאנחנו מזמינים את ינקי מרגלית לבמה, אני רוצה להזכיר מספר דברים. קודם כל, מי מכם שהשתתף בהדסטארט, שתמך ולא קיבל עדיין את הספר, שיגש, ורוצה לקבל אותו עכשיו, שיגש בבקשה לשימורית בסוף, יש כאן כוך, יש כוך בצד שם, שיגש לשימורית בסוף, ואנחנו נראה אם לא שלחנו את...